זרם השטורם אונדרנג, הסער והפרץ, היה זרם ספרותי פילוסופי שפרח במחצית השנייה של המאה ה-18 בגרמניה, וצמח כמחאה נגד הרציונליזם של עידן הנאורות. מייצגי הזרם דגלו במתן ביטוי לתחושות סובייקטיביות, לייסורי הכאב הפנימי ולחוויות מעוררות חלחלה, כשביצירות רבות פרי עתם מונע הגיבור לא על ידי מטרה נעלה, אלא מתאוות בצע נקייה המובילה אותו לפעולה אלימה. ב-1774, 23 שנים בטרם נולד שוברט, יצאו לאור שתי יצירות חשובות שזוהו עם אומני הזרם המחאתי. ייסורי ורטר הצעיר, הרומן שיהפוך את גוטה לאושיית ספרות נערצת, ושירו של אסמוס, המוות והעלמה, שעתיד לכבוש את אולמות הקונצרטים. אסמוס היה שם העת של מתיאס קלאודיוס, עיתונאי ומשורר גרמני מאורך, שפרסם את שירו המוות והעלמה בגוטינגר מוזן אלמנך, כתב עת שיסדו חברי השטורם אונדרנג במטרה לפרסם בו את כתביהם. שני בתים לא בלבד לשיר, אך כקוצר יריעתו, כך סוערת הדרמה שבו. שתי דמויות לו, ונתק מוחלט ביניהן. מצד אחד, אלמה עדינה, צעירה, כה רכה ומפוחדת, ומולה דמות המוות בדרכו הבטוחה. היא כולה תחנונים שיחוס על חייה, והוא בשלווה מזמינה אל מותה. ארבעה עשורים חלפו מאז פרסם קלאודיוס את שירו, ובווינה של 1817 חי מלחין צעיר ומבטיח, אך עדיין לא ידוע ברבים. ידידיו מכתירים אותו כיורש בטהובן המהולל, ולטענתם, המוציאים לאור טרם גילו את מכרה הזהב החבוי תחת אפם, כשבתחום הליד טרם קם מלחין בשיעור קומתו. אבל בינתיים גם שוברט לא מספיק מאמין בעצמו. הוא רק בן 20, ובאמתחתו למעלה מ-250 שירים, אך אופיו צנוע ביותר, והוא נחבא אל הכלים. רק בעקבות התלהבות חסרת גבולות מצד הזמר האגדי יוהן מישאל פוגל, נתמלה שוברט בביטחון, והוא מציין באוזני אחיו. אם פוגל הגדול מתבטא כך כלפי שיריי, אולי מותר לי להתחיל להאמין בעצמי יותר. הלא ידוע, אתה יודע הרי שכל מה שכתבתי נעשה מתוך דחף שאיני יכול לעמוד בו. השירים פשוט ביקשו לצאת. איש כמעט מעולם לא הזמין ממני יצירה. ואלו נכתבות משום שאיני יכול לעצור בעדי. אני כותב מדי יום, וכשמסתיימת יצירה אחת, מיד מגיע תורה של הבאה. הקשר בין שוברט ופוגל הלך והעמיק, והשניים ארגנו קונצרט משותף. כהרף עין נפוצה השמועה אודות הופעתו של הזמר הענק, והשבחים לא איחרו להגיע. פוגל שר היום כמלאך בגלל התמיכה שקיבל מהמלווה שלו. ורק האזינו למוזיקה, שירים שכאלה טרם נשמעו במחוזותינו. די בלחן כדי לדעת מה מספר לנו השיר. ולפסנתר תפקיד חדש המזכה אותו במעמד שווה ערך לתפקיד הטקסטואלי. הוא אינו עוד ליווי בלבד, כי אם מעצים ומתאר את רוח השירה. בין שלל הטקסטים שעברו תחת ידו באותה שנה, נתקל שוברט בשירו הקצר של קלאודיוס, ומיד התעורר בו דחף להלחין את המוות והעלמה. לכל אחת מדמויות השיר בית מלא משלה, אך כיאה ליצירת שטורם אונדרנג מצמררת, העניק שוברט למוות מקום כבוד של גיבור בהשוואה לתפקיד העלמה הזעום. לא רחוק היום
ואותו הגיבור ישוב ויופיע ברביעת המיתרים המפורסמת. אבל רגע, הקשיבו. הנה הוא מתקרב, מוטיב המוות, פוסע בדממה לכיוון הנערה. היא לא יודעת מה מחכה לה, אך מיד תפרוץ בבהלה ותתחנן על נפשה. אבל הוא לא ממהר, יש לו זמן ואורך רוח. הנה הוא מגיע. מסכנה, היא רק רצתה לנוח. עבורה, הוא עבורה, איש עצמות נורא, עודי רכה, חזורה, ואל נא בי תיגע, ואל נא בי תיגע. אבל המוות בשלו. היא? היא לא תחבל בשלוותו. בעוד אלוף המנגינות שוטל בכל המוות סטטיות, לבל יוסט לרגע מכוונתו. גיב דיינה הנט דו שן און סארט גבילט מין פרוינט und komme nicht zu strafen. Sei gutes Muts, ich bin nicht wild, sollst sanft in meinen Armen schlafen. הנה הוא שוב אותו מרש לכת, רק הפעם במז'ור. הלא למוות אין סוף טוב מזה. ליבה לפעום לא יחזור. ב-1826, 9 שנים חלפו, ושמו של שוברט כמלחין מבטיח הולך לפניו בווינה. מזה שנתיים שהוא שוקד על רביעיית מיתרים חדשה, וכשהיא כמעט גמורה, הוא מבקש לחלוק אותה עם חבריו, ומגיע לביקור אצל רנד הרטינגר, ידידו. מה מעשיך כאן, פרנצי? באת שוב לטור אחר ספר שירים? שוברט מחייך. באתי לבקש שתהיה נוכח בחזרה ראשונה על רביעיית מיתרים ברי מינור. נדמה לי שהפעם חיברתי משהו מיוחד. החזרה תתקיים ברחוב שון לטרן 673 אצל האחים קארל ופרנץ הקה. ואיתם ינגנו יוזף האואר בכינור והצ'לן באואר מהאופרה המלכותית. או, מרגש מאוד. אבוא בשמחה. השיב רנד הרטינגר. ועוד דבר, הוסיף שוברט, תוכל להזמין גם את הולץ אפל? הוא ניגן בתזמורת הקונביקט ומבין דבר או שניים במוזיקה. אינני חפץ בקהל רב, כי תהיה זו חזרה ראשונה, ובוודאי אפסיק במקומות רבים ואשנה כמה חלקים. לגמרי די לי בשניכם. מקץ 3 ימים התקיימה החזרה, ולכל אורכה האזינו האורחים בהנאה גלויה לנגינה הנפלאה ולשוברט, המדריך ומפסיק את הנגנים מדי פעם, מקצץ חלק ניכר מהפרק הראשון ומעצב את המוזיקה כחפצו. בתומה התיישבו השלושה לשוחח, ומיד אמר הולץ אפל, פרנצי, הפעם הפתעת אותי, איזו יצירה מקורית ואיזו עבודה יפה. המלודיות לחלוטין שלך הן, והשפעתו של בטהובן כמעט אינה ניכרת. ורנד הרטינגר הוסיף, הווריאציות בפרק השני כתובות על נושא שלך, לטקסט של קלאודיוס, נכון?
ומבלי להמתין החל לשיר את תפקידו של המוות. Gib deine Hand. Hey, מאיפה אתה מכיר את השיר? שאל שוברט. ורנד הרטיגר אמר, יש לי את התווים וגם שמעתי אותו בכמה קונצרטים. תשמע, בחמש הווריאציות נתת ביטוי יוצא מן הכלל למצוקה של העלמה, וכמובן שאפשר לשמוע בבירור מתי זה קולו של המוות. קונצרט הבכורה התקיים מקץ שלושה ימים בארמון הנסיך שוורצנברג, חובב מוזיקה נלהב בעצמו, שמתוך דאגה כנה לקהל רב וחשוב, שילב בתוכניה רביעה של בטהובן, גאוות וינה כולה. רנד הרטינגר התיישב באולם ולחש לשכנו. אין לך מושג מה מחכה לנו. בטהובן כבר מזמן, בשיא פריחתו, אבל שוברט, למרות גילו הצעיר, כבר לא מחבר רביעיות לחובבים. מיד תשמע יצירה תובענית במיוחד, המבטאת את האמת שלו ללא כחל וסרק. הקונצרט החל והמאזינים כמו כושפו בהיפנות. מרגע לרגע גברה התרגשותם. וכשתם הקונצרט לא ידעו את נפשם מרוב התלהבות. יצירתו של בטהובן הייתה מוכרת לרבים מהם, אך שוברט הפך לשיחת הערב. ברט, הזמר הנודע, רץ אל המלחין וחיבק אותו. שוברט, ידידי, עשית מעשה גדול והרביעייה מפוארת. תיארת כה יפה את העלמה והמוות, והצלחת להוציא את כולנו מן הכדרות בעזרת הסקרצו האופטימי, והשתוללות הפרק האחרון שלא שקטה עד סופו. ורנד הרטינגר הוסיף, שכחת לציין את הפרק הראשון ומלא ההפתעות. ובאשר לפרק הווריאציות, לא מדויק לומר שכולו כדרות. יצר החיים של העלמה מובע היטב בכל וריאציה, וניתן לשמוע את מאבקה העיקש שאינו מוותר על חייה. ואינו נכנע למילות החנופה של השטן. שוברט המופנם היה נבוך מכמות השבחים שהומתרו מכל עבר, ושמח בעיקר מדברי חבריו, שכן אלו ידעו גם לשתוק כשלא היו מרוצים. לפתע ביקש לנפשו להיפטר מן ההמון, ולא ידע כיצד לעשות זאת, אך לחנה הרגיש בכך מיד, ומשך אותו החוצה אל האוויר הצח. Oh, עשית מעשה טוב, אמר לו שוברט. הרגשתי שאתה נבוך ולא יודע מה לעשות, אז הצעתי לך ללכת. תודה, אמר שוברט. אין לי בעיה לשמוע הערות של מביני דבר, אך לאוזניהם של רבים ערבים גם דברים פשוטים ביותר, ואני מניח שמהם הייתי זוכה למחמאות דומות גם אילו בוצעה היום יצירה בינונית למדי. אבל לחנה כבר לא הצליח להקשיב. זיכרון הכישוף מהקונצרט שב והתעורר בו, ומתוך חוויית ההיפנות הצליח לומר רק דבר אחד. פרנצי, אפשר לארח את הנגנים גם אצלי? אני פשוט חייב לשמוע שוב את הרביעייה. ותסכימו שאפשר להבין אותו, בהתחשב בחוויה שהיצירה עוררה. הלא החוויה מתעוררת מעצם ההאזנה. גם אם מדובר על וינה בקונצרט הבכורה, וגם אם נשמע אותה כעת, אחרי 195 שנה.
Thank you.